בבקשה. שבת שלום, אדון אזמרלדה, גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא הולך. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש ממולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. תביא את הרגליים. זה חיים, זה כדורגל. כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלא פגד מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום הדבר? אתה תהיה שחקן כדורסל, תהיה על המפה, מבטיח, תקיף את המדבר. יופי. אתה תהיה בלגוביץ', כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד? היה בקושי 1.80 מטר.